יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב עשב יש לו שירה מיוחד. כן, על הרקע של השיר הנפלא של רבי נחמן מברסלב נראה טבלה מאוד מעניינת על יום הכיפורים, ומה שהקשר של יום הכיפורים בקודים למקום שהוא נמצא בתורה, והיסוד של יום הכיפורים. כן, כמובן, ניגון של נעמי שמר, שהרבה משיריה היו מהמקורות, ונשמה גדולה, כמעט חזרה בתשובה. בכל זאת, מה שאנחנו רואים פה זה מאוד מעניין. חיפשנו את יום כיפורים בקודים, ואני מופיע לנו פה יום כיפורים בקודים, והמעניין ביותר שהמיקום בתורה הוא יום כיפורים ולכפר עליכם לפני השם אלוקיכם, בדיוק. המקום המתאים ביותר, אם כן יום כיפורים בקודים. בפסוק, בתורה, יום כיפורים ולכם לכפר עליכם. ומעניין לראות את הפסוק הזה. החיים והמוות נתתי לפניך הברכה והקללה, ובחרת בחיים והגאולה. גם הברכה וההבטחה. גאול יגאל משיח. שירה